חבר חדש. כתבה ריקי זקן. יש לי חבר חדש, הוא הגיע פתאום מן החלל החיצון. לבוש היטב בחליפת חלל, תחילה לא הבחנתי בו בכלל. פתאום הוא הוריד את הקסדה, שאל האם אוכל הרגע להחזיק לו אותה, הושיט ואמר תודה. לא ידעתי אם לילדים זה מותר להכיר פתאום חייזר. החזקתי את הקסדה, היא הייתה קשה, אמרתי לו בבקשה. הזמנתי יום אחד חייזר לבריכה, הייתי בטוח, בטוח שהוא ישמח, אבל הוא בכה. לא הייתי בטוח אם מותר לשאול חייזר מה הוא מרגיש. הבטחתי שאשמור לו על הקסדה מכל משמר, אם זה יגרום לו להיות יותר מאושר. אבל אז אמר החייזר שהוא לא רוצה יותר להיות חייזר. סיפר שהכוכב שלו קר ולעיתים מנוכר, ועכשיו הוא החליט שהוא נשאר. אז הזמנתי אותו שוב לבריכה, הייתי בטוח, בטוח שהוא ישמח, אבל הוא בכה. שאלתי אותו מה יגרום לחייזר לשוב לביתו ולהיות מאושר. הוא ביקש והבטחתי שנשאר חברים לתמיד. לא ידעתי איך בדיוק אפשר לשמור על קשר עם חייזר, אבל הבטחתי כדי שהוא יהיה מאושר. יש לי חבר חדש, הוא הגיע פתאום מן החלל החיצון.